תגיד, יש מצב שמישהו הזמין ממך פעם ושכחת בכלל שהוא קיים? אם כן, אתה לא לבד. זה בדיוק מה שקורה כשאין לך מועדון לקוחות חכם. עכשיו, אל תתבלבל, אני לא מדבר על איזה טבלה באקסל או איזה דף בפייסבוק. אני מדבר על מערכת שבנויה מהלב של העסק שלך. 1, זוכרת כל לקוח. 2, יודעת מתי לשלוח לו מזל טוב. ו3, היא מציעה לו משהו שהוא באמת ירצה ולא סתם איזה קופון גנרי. מועדון לקוחות חכם זה לא בונוס, זה הבסיס לכל עסק מצליח. זה מה שמאפשר לך להפוך מקונה מזדמן ללקוח נאמן. תזכור, אם אתה לא נשאר בתודעה של הלקוח, מישהו אחר ייכנס לשם. תתחיל לבנות מערכת, לא כדי למכור, כדי להישאר חשוב. תנו לי עוקב, אני אריק מוויסטה סטודיו, ובסרטון הבא נבין איך אוטומציה יכולה למכור בשבילך גם בזמן שאתה ישן.